ערב טוב. מי שנמצא עכשיו בבית, מי שנמצא בחוץ, יודע שאת המחאה הזו אי אפשר להפסיק. גבירותיי ורבותיי, מדינת ישראל נמצאת באחת מהשעות הקשות שידעה. בראשות הממשלה שלנו, אדם נאשם בפלילים, שריכז בידיו את מרבית השררה, בניגוד מוחלט לרעיון הדמוקרטי ובצורה מאוד מאוד מסוכנת. הוא מוקף בחבורת אנשים שעיקר כישרונם הוא נאמנות עיוורת למנהיג, למנהיג ולא לנו. הוא מחריב בשיט, בשיטתיות את מוסדות השלטון, תוך שהוא משסה אותנו איש באחיו, וכל זה על מנת להיחלץ מאימת הדין. לא האמנו שהוא יסגור את בתי המשפט, והוא סגר. לא האמנו שהוא יקרא לביזוי בגץ, והוא באמצעות שלוחיו קרא. לא האמנו שיפגע בביטחון המדינה תמורת בצע כסף, והנה הוא מונע את הקמתה של ועדת חקירה בנושא הצוללות למצרים והמניות. לא האמנו ששיקולי שרידות פוליטית והפחד מדין צדק יביאו לקבלת החלטות מבישה בכל הנוגע לטיפול בקורונה. והנה אנחנו בעיצומו של משבר בריאותי, אסון חברתי-כלכלי. וכל הפרוטוקולים שהביאו לקבלת ההחלטות צונזרו. לא האמנו שכנופיות מטעמו יתקפו מפגינים שומרי חוק ברחוב, וגם הקו האדום הזה נחצה. תמונות של שותפים שלנו לדרך, שותתי דם מפגיעת כנופיית תוקפים פחדנים. ילדים עם דמעות בעיניים, מאימה ומסתרי פלפל. חבולים מפגיעת בקבוקים שנזרקו לעברם. ניסיונות דריסה, נשק שכוון לעברם של מפגינים. העיניים רואות. ולמרות שאנחנו מסרבים להאמין, אנחנו מבינים היטב שהרוצח שמסתובב בקרבנו עשוי ללחוץ גם על ההדק. ועכשיו, עכשיו אנחנו כבר מאמינים להכול. לא מופתעים שהפחד שלו מההפגנות, גם אלו הנעשות ללא חשש להדבקות, גורם לו להחריב את הכלכלה הישראלית באבחת החלטה צינית ובניגוד להמלצת אנשי המקצוע. אחסוך מכולנו את הניסיון לפנות לחברי הכנסת מהצד הפוליטי של הנאשם. אנשים כמו אבי דיכטר, גדעון סער, בנט, שקד ועוד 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 ועוד. אלו שבידיהם היכולת ולכן גם החובה המוסרית לעצור את הטירוף הזה, והם מתכחשים לה. רק אומר, שתיקתכם כמוה כהסכמתכם. אתם שותפים לחורבן שמביא הנאשם על מדינת ישראל. אני לא פונה אליהם, אני פונה אליכם, אזרחי ישראל, אחים אנחנו. קצב ההתרחשויות מסחרר, ולנו אין פריבילגיה לחכות שמי מהפוליטיקאים, שותפיו של הנאשם, יתעשת. גם אל לנו לסמוך את ידינו על המשטרה ומערכת המשפט, שכן הם פועלים על פי חוק שחוקק על ידי מחוקק, שלא העלה בדעתו סיטואציה, בה ראש הממשלה הוא, הוא החותר תחת יסודות המדינה להחריבה. אזרחי ישראל, אל מול המציאות הקשה הזו, אליה נגררנו בעל כורחנו, אנחנו נקראים אל הדגל, וכמו שידענו להתגייס בעבר, כך אנו מגויסים גם היום. שלא יהיה ספק, העם שלנו מורכב מאנשים נהדרים, ימין ושמאל, עולים וצברים, ערבים ויהודים, חילונים ודתיים, מזרחים ואשכנזים ומעורבים ומה לא. בעושר התרבותי ובמגוון הזה טמון כוחנו. זהו התלכיד האנושי שהופך את ישראל לפלא שהיא. ואכן בימים האלה, לאחר שנים רבות, רבות מדי של שיסוי ופילוג ששימשו כלי בידיו של ראש הממשלה לשמר את שלטונו. בימים האלה, לראשונה מזה זמן רב, אני חשה שוב בלכידות. בגשרים, בכיכרות, בצמתים, ברחובות הערים, בשיירות, בכל מקום, מדן ועד אילת, בקריית שמונה, דימונה ושדרות, בואכה קיסריה וכמובן גם בלפור. בכל המקומות האלה, אני, אנחנו, כולנו, חלק מערב רב של אנשים מכל המגזרים הנאבקים יחד למטרה אחת משותפת. שמנו בצד מחלוקות פוליטיות והתאחדנו. בני ובנות האור, להיאבק, פשוטו כמשמעו, בחושך. לכולנו מגיע ראש ממשלה שעסוק בנו ולא בעצמו. לכולנו מגיעה הזכות לחלום על עתיד טוב. לכולנו מגיעה סולידריות. כן, סולידריות. אני קוראת לכולם, כל מי שמקשיב, הצטרפו אלינו עוד היום, צאו לרחובות. ניאבק בכל הכוח תוך שמירה על הבריאות שלנו ושל חברינו. יש המון מה לעשות, ולכל פעולת מחאה יש משמעות רבה. חברים, באמת, באמת שאין לנו ארץ אחרת, ואנחנו מבינים היום שאף אחד לא ידאג עבורנו. זה הזמן שלנו לקום ולהציל את המדינה. שלא יהיה ספק לאף אחד, אנחנו נחושים, אנחנו מאוחדים, והכי חשוב, אנחנו נשענים על ערכים סופר ראויים ומשוכנעים בצדקת הדרך. ריפוי המדינה הזו לא יתחיל כל עוד נתניהו ראש ממשלה. ולכן אנחנו קוראים לכולם להישיר מבט ביחד איתנו ולהיאבק. אנחנו האנשים להם חיכינו, אנחנו התקווה, ולמען העתיד שלנו, וחשוב מכך, למען העתיד של ילדינו, במאבק הזה אין לנו ברירה אלא לנצח.